היי, שלום לכם. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אתם מכירים את זה או יצא לכם פעם ככה להגיד, יואו, אני מה זה, כאילו, האנרגיות שלי בירידה, או אין לי אנרגיות היום, או המצב הזה שכאילו אין לי כוח עכשיו, או אני בעצם לא מאוזנת. אה, כל המצבים האלה שאנחנו מרגישים שאנחנו כאילו יוצאים כזה מאיזון, וההתנהגות שלנו היא לא כמו שאנחנו היינו רוצים שהיא תהיה, ואנחנו לא יודעים פשוט לשים את האצבע ולהגיד על מה זה יושב לנו, למה אני מרגישה שאני לא מאוזנת. אם אני אומר לכם משהו? בואו, תהיו איתי רגע. אז מה שקורה זה דבר כזה, שאנחנו נמצאים במצב שאנחנו הולכים כמו חבל, ואנחנו כמו בקרקס. הלוליינים שככה אנחנו יכולים לראות אותם, עושים את כל הלהטוטים למיניהם, כמו בחיים שלנו שאנחנו מתמרנים בין כל כך הרבה דברים. וברגעים האלה שאנחנו מרגישים שאנחנו בעצם לא מאוזנים, משהו בהתנהגות שלנו, משהו בהתנהלות שלנו לא מאוזן. לא טוב לנו, אנחנו לא מאושרים. ואנחנו לא יודעים לשים בדיוק באיזה תחום בחיים שלנו אנחנו מרגישים שמשהו לא טוב לנו. יש אנשים שלפעמים צריכים לקחת כדורים כדי להרגיש שהם מאוזנים. ויש אנשים שמה שהם יכולים לעשות זה פשוט לעצור. ולעצור ולבחון איפה בתחומים השונים בחיים שלהם, הם או בתחום מסוים הם עושים יותר, ואז זה גוזל להם מהאנרגיות, זה בא על חשבון דברים אחרים. ואז אולי ברגע הזה יש לנו את האפשרות לשבת ולחשוב, איזה אנרגיות חסרות לנו? באיזה תחום? במה אנחנו מפצים את עצמנו? כי כשתחשבו על זה לרגע, לפעמים אנחנו עובדים הרבה מאוד שעות, ואז כל האנרגיות שלנו בעצם מתבזבזות. אנחנו מגיעים הביתה חסרי אנרגיות. לא בא לנו לעשות שום דבר. אוקיי? לעומת זאת יש אנשים שהולכים לעבודה, ולא משנה כמה שעות הם יעבדו, הם חוזרים הביתה עם אובר אנרגיה, באדרנלין, ומסוגלים לעשות כל כך הרבה דברים. אם אנחנו במקום הזה שאנחנו כן מצליחים לתפקד וכן מצליחים לעשות, אז הכל טוב. אבל השאלה שלנו היא כשאנחנו מרגישים מבפנים שמשהו אצלנו לא מאוזן, שלא טוב לנו, ולפעמים אנחנו גם רצים לפצות את עצמנו על החוסר איזון הזה. תזכרו שכל מה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט מאוד לעצור. יש לנו שני כפתורים חשובים. כפתור אחד נקרא הקשבה. להקשיב לעצמנו. להקשיב איזה תחום בחיים שלנו אנחנו כרגע לא ממצים אותו ולא נותנים לו מקום. זה יכול להיות הקריירה, זה יכול להיות חברים, זה יכול להיות בילויים, זה יכול להיות משהו שהוא מנטלי, זה יכול להיות ספורט, זה יכול להיות לקרוא ספר, זה יכול להיות תרבות שבא לי לנקות את הראש אם אנחנו עמוסים. איזה דבר יכול להיות משהו שקשור למשפחה ולילדים שאני יודעת שזה עושה לי טוב. אם אני מזהה באיזה תחום אני מרגישה שהוא שואב ממני את כל האנרגיות, אז באיזה תחומים אחרים או תחום ספציפי אני יכולה לחזור על החבל הזה שהוא לא יקרח סביב הצוואר שלי כי אני מרגישה כבר חנוכה, אלא איך אני משחררת אותו ואני ברוגע, בשלווה ומתוך מקום מאוד מאוזן אני ממשיכה לפעול, להצליח וליהנות. כי הכפתור השני שאנחנו צריכים ללחוץ עליו נקרא החלטה. זה פשוט אחרי שהקשבנו, אז איך אנחנו מגשימים ואיך אנחנו מחליטים ולא ממשיכים לפעול אחרת, כי הרעיון שלנו הוא להמשיך ללכת. לא ליפול, לא להתנדנד, פשוט להמשיך ללכת. אז שיהיה לכם בהצלחה עם ההחלטות שתקבלו.